מה קורה חברים, כאן עידן אין דה גיים, והיום אנחנו בתוך המשחק השודד המסודר ביותר. זה משחק בו אנחנו מנסים לגנוב ולשדוד בית של אישה זקנה מבוגרת ואנונימית, ויש לנו רשימה מסודרת של כל הדברים שאנחנו צריכים לגנוב, ואנחנו צריכים לשדוד לה את כל הדברים האלה לפני שהיא מגיעה הביתה ומוצאת אותנו. אז בלי לבלבל לכם את המוח, בואו נתחיל. והתחלנו את המשחק. כמו שאתם רואים, ככה נראה הבית של הזקנה. אני רואה שיש לנו פנס, אני יכול ללכת בשקט, להתכופף ולרוץ. אוקיי, רגע, איפה הרשימה? אופה, זאת הרשימה של הדברים שלנו. Things to borrow. Borrow, לשאול, הדברים שאנחנו הולכים לשאול. Stamp album, DVD player, painting, kettle, lawn mower. וואו, הביאו לי את הדברים הכי קשים. Oh my god, אני חייתי עם הדברים האלה, לא יודע מה זה בכלל. אוקיי, jewelry box, אני יודע מה זה. בוא נתחיל לחפש. בעצם, אם אני מוצא משהו, אז במקום pick-up, יהיה כתוב על זה את השם של הדבר הזה. נגיד, pick-up, computer. אז בוא נתחיל לחפש, מה זה הדבר הזה? הנה, take painting. Opa! זהו, אתם רואים, עכשיו הציור נמחק לנו מהרשימה. אז דבר אחד השגנו, שזה מעולה. בואו נראה מה עוד יש לנו. פיקה, פיקה, פיקה. הכל פיקה, פיקה, פיקה. כל דבר שפיקאפ זה משהו שאנחנו לא צריכים לגנוב. אה, גיטרה, ראיתם את זה? אופה, DVD פלייר. DVD פלייר אנחנו צריכים, והופ, עוד משהו נמחק לנו מהרשימה. אוקיי, יש לנו פה שעון שמתישהו יעשה לנו קוקו, קוקו, ואז הוא יסמן לנו שהאישה עומדת להגיע. זה הולך להיות מפחיד. בואו נראה, בואו נראה. קטל, קטל זה, וואו, ידעתם שקומקום מרלית זה קטל? אוקיי, לא ידעתי את זה, טוב לדעת. אז יש לנו כבר עוד משהו מהרשימה, שזה מעולה. טאמפ אלבום, לאון מואר, וואו, איזה דברים סופחים, מה זה הדבר הזה? עכשיו אנחנו צריכים להתחיל לפתוח פה את הארונות גם, כדי לראות אם יש שם משהו בפנים. מאני סטק, אוקיי, כסף. על הדרך אנחנו גם לוקחים כסף בעצם. אם אנחנו מוצאים שטרות של כסף, אז אנחנו יכולים גם לקחת אותם. זה גם כמובן עכשיו. אז בוא נראה מה יש לנו פה. פטיש, מסמר. ניקח מהר. די, די, תפסיק. אוקיי, בוא נראה, בוא נראה. זה הגראז', פה היא תיכנס אחר כך כנראה עם האוטו. או, לאון מואר, מכסחת דשא. וואו, הולך לנו מעולה, מה חסר לי עוד? סטאמפ אלבום, ברייסלט וג'ולרי בוקס. אוקיי, אני חושב שהדברים האלה נמצאים... אוי, פאק, זה היה בטעות. אוי, לא השעון, אוי, לא השעון. זה אומר שהאישה הולכת להגיע. אוי, לא, אוי, לא, האישה הולכת להגיע עכשיו הביתה. אוי, פאק, אוי, פאק, המצב לא טוב. המצב לא טוב, לא מצאתי את המפתח למשרד שלה. אוי, לא, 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 לא טוב, לא טוב, לא טוב, לא טוב, לא טוב לי בכלל. לא טוב, יש פה טבעת, אבל אני לא צריך אותה, אני צריך ברייסלט וג'ולרי בוק, בואו נחפש. לוקט, אוקיי, יש פה דלת שהיא לוקט, בעצם אני צריך למצוא מפתח, זה מה שאמרתי לכם כאן, זה המשרד שלה. הנה, הנה אופסקי, יש, אופסקי, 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 אופסקי. בוא נכנס, בוא נכנס. אופה, אופן, מה יש לנו פה, מה יש לנו פה? אופה, קוד, קוד, 1999, אוקיי, 1999, אני חושב שכאן יש כספת, אני בדקתי קצת, אופה, בוא נעשה 1999, אופן, מה לא, זה לא 9? מה? זה 4, אוח, כמה טמטום בבן אדם אחד, זה 1, 1, 4, 4, 4, עכשיו, אופן, מה? 1, 4, 4, 4. פרס אוקיי. פרס או. איפה יש אוקיי? לא, האישה כבר פה, האישה כבר פה. למה זה לא נפתח? למה זה לא נפתח? למה זה לא נפתח? What the fucking damn? What the fucking damn? אבל זה הקוד. למה רק עכשיו זה נפתח? What the fuck? Oh my god, טוב, הנה הגולד בר. Oh my god, חבר'ה, היא באה, היא באה, היא פה, האישה פה בבית. אין לי כבר הרבה דברים. ג'ולרי בוקס, ג'ולרי בוקס. מה נשאר לי? נשאר לי סטאמפ אלבום וברייסלט. אבל האישה כבר פה, חבר'ה, האישה כבר פה. Oh my god, Oh my god, Oh my god, Oh my god, האישה כבר פה, האישה כבר פה, האישה כבר פה, ונשאר לי עוד דברים. איפה ברייסלט? איפה ברייסלט? איפה סטאמפ אלבום? Oh my god, היא הולכת לבוא עכשיו. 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 מה זה? סטאמפ אלבום! Oh my god, נשאר לי עוד דבר אחד. נשאר לי עוד דבר אחד. מה נסתק? נשאר לי עוד דבר אחד. Oh my god, איפה היא? אני לא יודע איפה היא, Oh my god, Oh my god, Oh my god, leave me alone, leave me, איפה היא? הנה היא. Oh my god, לא, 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 בוא'נה, היא לא חכמה במיוחד. Oh my god, אני אכבד את הפנס, אולי זה יעזור. אוי לא, אוי שיט, אוי לא! מה? לאן היא הולכת? שיט שיט, רגע חבר'ה, מה נשאר לי? נשאר להיות ברייסלט, ברייסלט זה צמיד. איפה יכול להיות צמיד? צמיד בחדר שלה, צמיד בחדר שלה. צמיד בחדר שלה, בחדר שלה, בחדר שלה, זה החדר שלה. צמיד, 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 צמיד. Give me צמיד. I need a צמיד. Oh, מה נסתק? I need a צמיד. I need a צמיד. Oh my god, אין פה צמיד. איפה היא? היא לא חוזרת? בוא'נה, היא איבדה אותי כאילו? מה הקטע? איזה סתומה. רדיו, אני לא צריך רדיו, אני לא צריך רדיו, אני צריך צמיד. Oh my god, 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 Oh my god,
וואי, ממש גרוע. אומייגה, תברח, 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 תברח. איפה יש צמיד? אני צריך צמיד! איפה הצמיד? אומייגה, היא רצה אחריי, היא רצה אחריי, חבר'ה, אני לא יודע מה לעשות, אני לא יודע איפה הצמיד. איפה הצמיד? לא, אני יכול לצאת מהבית בלי הצמיד, אבל אני רוצה את הצמיד. אני רוצה את הצמיד. איפה הצמיד המסריח הזה? זה כל הצמיד! אומייגה, איפה יכול להיות צמיד? צמיד! איפה היא? הנה היא. תראו אותה. כמה טיפשות, אומייגה, היא ראתה אותי. אומייגה, היא ראתה אותי. אומייגה, היא ראתה אותי. אולי שהיא ראתה אותי. תעלה, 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 תעלה. אוי, לא, היא באה. לא, היא לא באה. יופי, יופי. אולי פה, אולי פה. אמור להיות פה צמיד, אולי. לא, אין פה צמיד. עזבי אותי בשקט! אומייגה, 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 צמיד! רק תביא לי את הצמיד! איפה יש צמיד? אני זורק עליה כבר דברים. אומייגה, אומייגה. אופי לי מהחיים. אופי. איפה את? איפה את? יש לי עציץ ואני לא מפחד להשתמש בו. טוב, ניסיון שני. אומייגאד, איפה הצמיד המסריח הזה? מה קרה פה? אני כולה ביקשתי צמיד. וואי, העציץ הזה, אתה לא הצלת אותי. אני לא נוגע בעציצים יותר בחיי. זה, יש לי טראומה מהעציצים. חבר'ה, רשימה חדשה, יש לנו דברים חדשים. כמובן, יש לנו פרפיום באטל, שזה אני זוכר, זה אבא ארון. ברביקיו, קמפיוטר, הדפונס, בייסיקל. בקיצור, דברים שונים לגמרי. בואו נתחיל לחפש. אוקיי, אז בואו נתחיל לחפש. יש לנו דברים שונים לגמרי. ממש לא אותו דבר כמו קודם. זה הרשימה למי שרוצה קצת לקרוא ולהסתכל. אני בינתיים מסתכל מה יש לנו פה. כבר אין לנו קומקום ברשימה. אני אכנס למחסן, למחסן יש דבר, הנה הנה, בייסיקל, בייסיקל יש ברשימה. הופ, לקחתי. אוקיי, מעולה. מה אני צריך פה עוד? מה זה? אופיס קי! אופיס קי זה מעולה, זה המפתח למשרד. רינג אני לא צריך, רינג אני לא צריך, מה יש פה? קיפ סרצ'ינג, אוקיי. מפה אני יכול לברוח בעצם. לאון, יש לנו, אוקיי. טייק ברביקיו, ברביקיו אני צריך. אוקיי, מעולה, ברביקיו הייתי צריך. מה עוד? הנה, כבר נמחקו לנו דברים. יש לנו קמפיוטר טאוור. מה זה אומר? מגדל מחשבים? יש לה מגדל מחשבים בבית? למה שיהיה לך דבר כזה? חתיכת אישה מוזרה. מה זה? טאבלט. אני לא צריך טאבלט? זה בסה? מנורה אני לא צריך. נעלה למעלה ונמצא. בוא נראה, זה המשרד שלה. מה נסתק, זה מעולה. הנה הברייסלט! שקרן! זה לא היה פה קודם. אולי זה נפל לי על הרצפה. יואו, חבר'ה, זה הברייסלט. אולי זה נפל לי על הרצפה. מה נסתק? וג'ולרי בוקס אני לא צריך. בוא נבדוק פה, פה זה הכספת. אוקיי, אני צריך בעצם פה את ה... הנה, אנלוק, יופי. עכשיו נמצא את הקוד, הקוד הוא 7062. אוקיי, 7062, זה הקוד, 7062. בוא נראה מה יש לנו פה. טייק קמפיוטר טאוור, טייק הדפונס, וואו, מעולה! מה נשאר לי? פרפיום באטל רדיו. אוקיי, פרפיום באטל ורדיו. פרפיום באטל, אם אני לא טועה, הוא היה באחד הארונות. ואני צריך... אוי, שיט. אוי, לא. אוי, לא, לא, אני שונא את הצליל הזה. אוקיי, פרפיום באטל ורדיו. איפה רדיו? רדיו, רדיו. מה היה רדיו? לפני שהיא תגיע, רדיו. Where are you, רדיו? אני ראיתי רדיו. אולי זה פה? הנה רדיו! יש! פרפיום באטל. איפה פרפיום באטל? אני צריך פרפיום באטל. אולי זה בארון? אני זוכר שזה הבא. יש! אומייגאד! אומייגאד! נשאר לי, אומייגאד! נשאר לי רק הגולדבר. רק ללכת להרכיז את הקוד. מה הקוד? וואי, איזה מהיר אני. 7062, 7062. וואי, אני טוב. 7, רגע. 7, נו. 7, 0, 6, 2. אוקיי. לא ריסט. 7, 0, 6, 2. איך פותחים? אוקיי. יש. מהר, ככה הכל. זהו, סיימתי את הרשימה. הכל מחוק. אני אף פה לפני שהיא באה. אללה אכבר. וואו, אני לא מאמין. חבר'ה, הצלחתי לברוח עם הכל לפני עוד שהגיע בכלל הביתה. ועכשיו כתוב לי, סיימת והשגת 37,000 דולר. אני מרגיש קצת עשיר, חבר'ה. עשית את זה בשלוש דקות, the best time, making you a professional thief. מי מקצוען? חבר'ה, פרופשיונל טיף, קל. אז כן חברים, זה הסרטון היום, היינו בתוך המשחק הגנב המסודר ביותר. כמובן שהלינק למשחק הזה יהיה למטה בתיאור, אם אתם רוצים גם לשחק במשחק לגמרי בחינם. כמובן שאל תשכחו להירשם לערוץ אם אתם חדשים ועדיין לא הספקתם. כמובן להדליק את הפעמון, מי שירשום וגם מי שנרשם רק עכשיו. לתת טייק לסרטון, בוא נגיע ל-5,000 לייקים כמו שאמרתי בהתחלה. וחברים, אני נהניתי מאוד, אני הייתי עידן אין דה גיים, אתם הייתם הצופים המדהימים שלי, ואנחנו נתראה בסרטון הבא שיהיה כמובן המשחק הבא. אז יאללה ביי.